לפני הרבה הרבה שנים, בארץ רחוקה, הייתה ממלכה קסומה שבה כל ילד היה מלך וכל ילדה הייתה מלכה. האגדה מספרת שבשעות הלילה הצעצועים המלכותיים ישנו כדי לחדש כוחות לקראת בואם של הילדים, כאילו הזמן עמד מלכת. אבל כאשר הגיחה השמש, הקסם החל להתרחש בלי שאף אחד ירגיש. השולחן המלכותי התמלא במעדנים כיד המלך. הנסיכות החלו להתאפר כנסיכות באיפור שמותר רק לנסיכות. שומרי חצר המלכות שמרו על הקטנים ב-24 עיניים, והם בילו כאוות נפשם. ואז הנסיכות החלו לשיר. והנסיכים הקטנטנים דיברו ממש כמו גדולים. פתאום, לכל אחד היה מה לומר. טוב, נו, הם בטח היו רעבים לארוחה מלכותית במיוחד. טוב, למען האמת, הממלכה הקסומה לא כל כך רחוקה, והסיפור שלנו לא התרחש לפני כל כך הרבה שנים. הוא מסופר כל יום, כאן ועכשיו. רוצים לחוש את הקסם? קדימה, אתם מוזמנים אלינו לטופ כיף. ממתינים לכם כאן פופקורן או כוסית ברד קר וטעים בחינם. אבל כדי לקבל אותם בחינם, אתם צריכים לעשות קסם קטנטן אחד. רשמו את פרטיכם כאן, וכהרף עין, שובר מתנה ימתין לכם. הדפיסו אותו או שימרו אותו בטלפון הנייד, וזהו, הפופקורן או הברד שלכם. ההרשמה למועדון הנסיכים והנסיכות של טופ כיף מתחילה עכשיו. טופ כיף, קניון לב העיר, קריית גת.